היי מג'יק, מג'יק, הכלב של המשרד. ערב טוב למשפחת סימון שמארחת אותנו היום בביתה, אז תודה רבה. לפני שאני אאחל דברים לשנה הבאה, עיניכם רואות מה יכול להיות יותר טוב מזה. בא לי להגשים איזשהו חלום שמלווה אותי כבר, אני חושבת ששנים, וזה לעשות צמיחה חופשית. אבל אני תמיד דוחה את זה. כל מיני תירוצים, מכאן ועד להודעה חדשה. אולי זה לא באמת חלום, ואולי אני אגשים את זה מתישהו. הרגע המשמעותי ביותר עבורי שהיה בשנה האחרונה היה השתתפות במבצע ארנון. מבצע להשבתם של החטופים מידי שבי החמאס. זה מבצע שבו לקחתי חלק, ולשמחתי הרבה פגשתי מקרוב את נועה ארגמני ואת שאר החטופים והעלינו אותם בבטחה למסוק. זה רגע מאוד משמעותי עבורי, ואני משוכנע שעבור כל עם ישראל. בחרתי בחוויה של קירוב המשפחה, והייתי רוצה בפעם הראשונה לחוות נסיעה לחו"ל עם בעלי, הילדים והנכדים, טיול לספארי. לראות את הנכדים מתרגשים ממראה החיות בטבע ולהיות חלק מהחוויה. מקווה שנצליח להגשים את החוויה המשותפת המשפחתית. אני רוצה לאחל לעצמי שאני אזכה להמון סבלנות וכוחות להתמודד עם המשפחה והילדים. אני מרגישה שאני מאוד עמוסה וצריכה המון סבלנות כשאני חוזרת הביתה, אז כאילו באמת זה הדבר שהייתי מאוד מאוד רוצה להתמודד עם כל האתגרים והקשיים שיש בלגדל 4 ילדים. אם היית יכול לבחור מילה אחת שתסמל את השנה החדשה שלך, מה היא הייתה? אז המילה הזאת היא התפתחות אישית. אני מאחלת לכל אחד לדאוג קודם כל ההתפתחות האישית שלו, ואז זה יעשה בטוח טוב בעולם הזה. אני מאחל דבר דומה, אני מאחל לכולנו התעוררות, להתעורר קצת יותר כל אחד מהמקום שבו הוא נמצא, קשור מאוד להתפתחות האישית שלו, ויותר ערנות עצמית, מודעות עצמית. הגאווה שלי לא קשורה למקום העבודה. הגאווה שלי היא העשייה האינסופית שאני עושה בכל יום ויום. אני למעלה מ-30 שנה צמודה לילד 100% נכות. ילד מושתל כליה, התקווה שלי שהוא ימשיך להתפתח בכוחות עצמו, בזה אני אראה את הגאווה והעשייה שלי. החיים שלי קיבלו תפנית וצרבו בבשרי בתובנה חדה, לקחת כל דבר בפרופורציה כי הזמן קצר. והשיעור שקיבלתי לחיים זה להתעורר ולהבין שהחיים הם מה שקורה כאן ועכשיו. החלום הגדול בשנה הבאה הוא שאני אצליח להגיע לאודישן ב-BGT, British Got Talent of course, לפעול נכון כדי לעשות את זה נכון ונבון. חג שמח ושנה טובה. אני באמת מאחלת בשמי, בשם ליאור וליאור. תהיה לנו שנה מבורכת, שנה של סגירת מעגל, שכולם יהיו פה, שכולם יחזרו לשגרה שלהם, בבריאות טובה, ושננצור בליבנו לעד את מי שהלך ונלחם על הבית, כדי שאנחנו נוכל לקיים את הערב הזה. אז שנה טובה ומבורכת עם המון המון בריאות. אמן. אני מאחלת לכולנו, לכל עם ישראל, גם למשפחת איציק סימון ולבני המשפחה שלנו, שנה טובה, מוצלחת, בריאות, ושהמלחמה תסתיים בניצחוננו. שהחיילים יחזרו הביתה בשלום. שהחיילים יחזרו בריאים ושלמים הביתה. שהחטופים יחזרו הביתה בשלום. נראה את כל החטופים בבית. שכל החטופים יחזרו במהרה. וכמובן החטופים, הדבר העיקרי, שיחזרו בריאים ושלמים הביתה. ובתקווה שהחטופים שלנו ישובו אלינו במהרה ובשלום. שהחטופים יחזרו, שכל המצב הזה כבר ייגמר. שנדע לקבל אחד את השני, לאהוב אחד את השני. שנה של שקט, עם הרבה התפתחות אישית והרבה התעוררות. שנה טובה ושכל החטופים יחזרו עם החיילים והחיילות במהרה. אמן בעזרת השם. ושיהיה אהבת חינם ובריאות. כיף. ילדים יקרים, אורחים יקרים, בני זוג ובנות זוג יקרים, ערב טוב לכולם. אני רוצה לאחל לכם, לכולכם, שנה טובה, חג שמח. והכי חשוב שהחטופים שלנו יחזרו, שהחיילים יחזרו בשלום, ושלנו קצת שקט ושלווה. זה מה שחשוב, ובריאות לכולם. תודה. ערב טוב משפחת איציק סימון, סוכנות לביטוח. מה שלומכם? שמחים? נבוכים? מתרגשים?
אני מקווה מאוד ששבעים אתם כן, כי אנחנו עכשיו ניגשים לשלב הכינוחים ולתוכנית האומנותית הסופר מיוחדת ומחברת שהכנו לכם. אני מזמינה לבמה את גלית ועשאל שיבואו לדבר איתנו על זוגיות, חיבור זוגי וחיבור בכלל. אז קבלו אותם, גלית ועשאל רומנלי, אתם פה? איפה אתם? יופי, אהלן. מעולה. יאללה, צאו לדרך.